שלום לכם, השבוע פרשת ויקרא, פרשת הקורבנות. כידוע יש מחלוקת גדולה מאוד בין הרמב״ם לרמב״ן. הרמב״ן מביא את הרמב״ם במורה הנבוכים, שהרמב״ם מסביר שהעניין של הקורבנות היה פשוט כי אנשים יהודים, עם ישראל, באותם זמנים היה נמצא בין הגויים, בין המצרים, בין הכסדים, שהם היו עובדי אלילים, היו עובדי קורבנות האלה, עובדי כבשים, עובדי עגלים, ולכן היה מצווה פשוט לשחוט את העבודה הזרה שלהם. זה בעצם היה התיקון, זה בעצם התיקון של הקורבן, כביכול לשחוט את האלוהים של אותם עמים שעם ישראל היה שוכן בתוכם. הרמב"ן שולל את זה מכל וכל, והרמב"ן יש לו פירוש אחר. הרמב"ן אומר, הסביר ככה, שבעצם העניין של הקורבנות הוא ככה: כאשר יחטא אדם ויביא קורבן, יסמוך עליו כנגד המעשה. הרי בני אדם, החטא של האדם הוא נגמר במחשבה ובדיבור, אז יש פה תיקון, כל שלב ושלב של הקורבן הוא מתקן איזשהו שלב של החטא, והתוודה בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה, והקרעיים כנגד ידיו ורגליו של אדם עושים כל מלאכתו, ויזרוק אדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, כדי שיחשוב אדם בעשותו כל אלה, כי חטא לאלוקיו בגופו ובנפשו, וראוי לו שישפך דמו וישרף. בעצם, לפי הרמב"ן, כל הקורבן זה התבוננות של האדם. האדם מתבונן בקורבן, מתבונן בכל התהליך של ההפשטה של האיברים, מתבונן בשחיטה, מתבונן בדם, מתבונן בקרב, בקרעיים, בכליות, וכך הוא בעצם מבין את החטא שלו, שגם אדם, של החטא של האדם, זה גם בעצם בא מהפנימיות שלו, מהאיברים הפנימיים שלו, מהמחשבות הרעות שלו, עד שזה בא לידי ביטוי, וכך בעצם התהליך שאדם חוזר בתשובה ומתוודה וידוי על החטא שהוא עשה. זה בעצם שורש העניין של הקורבן. חשבתי להסביר פעם, ידוע שהיום אין לנו את עבודת הקורבנות, יש לנו את עבודת התפילה, ובחז"ל כתוב שעבודת התפילה היא בעצם כנגד הקורבנות. מה הקשר? איך עבודת התפילה שאנחנו מתפללים בעצם היא מתחברת אל עבודת הקורבנות? לפי הרמב"ן הזה, באמת הדברים מאוד מובנים. משום, כמו שאומר הרמב"ן, שהתפקיד של הקורבן הוא ההתבוננות. עצם הדבר שאדם עומד ומתבונן וחושב על מה שהוא עשה, זו בעצם עבודת הקורבנות. כך גם עבודת התפילה. ידוע יסוד שרב חיים סלובייצ'יק מחדש בספרו, שבעצם עיקר העניין של התפילה היא עצם הידיעה שהאדם עומד בפני המלך. התפילה, המהות של תפילה, מה זו תפילה? תפילה היא עמידה בפני המלך. עצם הדבר שאנחנו יודעים, שאנחנו עומדים בפני מלך, מלכי המלכים, זוהי בעצם תפילה. כמובן שצריך להתפלל ולומר את כל הדברים שתקנו לנו חכמים, שתקנו לנו חכמי אנשי כנסת הגדולה, אבל בעצם השורש והעניין של התפילה זה התבוננות, דע לפני מי אתה עומד. וזה בעצם מאוד מתאים לנושא של עבודת הקורבנות. גם עבודת הקורבן, עצם הידיעה שהאדם עומד ומתבונן וחושב שהוא חטא לאלוקיו, זוהי בעצם הכפרה, וזוהי בעצם התפילה. יהי רצון שנזכה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ונזכה שוב לעבודת הקורבנות בבניין בית מקדשנו במהרה בימינו, אמן. תודה רבה, ושבת שלום.